שיצא מי יודע מתי, יכול לבקש, אם לא, אשים בגניזה. האם לשיר ביסודות שבת בישיבה? זו המלצה למי שרוצה, ומי שלא רוצה יכול לדבר בשולחן. או שבשולחן שרים, ומי שרוצה לדבר צריך לצאת החוצה. הנושא מתחלק בשלושה חלקים. חלק ראשון, אסור להפריע לזולת. אם הוא רוצה לישון, לא לעשות רעש. לא עוד לדבר בקולי קולות. איך אומר הרמב״ם שכאחות דעות ורגעי צועק כמו בהמה. זה מפריע. וכן הלאה. אל תעשה דברים מגעילים. העורג קינה לפני חברו ומאמיסו. עליו נאמר, על כל דבר יביא אלוהים במשפט. אסור להפריע לאחרים. שנאמר, ואהבת לך כמוך. אז אם יש אדם הוא רוצה לשיר זמירות, אל תפריע לו בדיבורים. ב', מה עושים אם חלק רוצים לשיר זמירות? חלק רוצים לדבר. חלק רוצים להפעיל מיזוג אוויר, וחלק לא. חלק רוצים לפתוח חלון וחלק לא. מה עושים? כמובן, מדובר שזה מותר וזה מותר. תשובה, הולכים אחרי המנהג. אם המנהג הוא לשיר זמירות, שרים זמירות. המנהג שלו, לא. אם המנהג ששליח הציבור מתפלל מהר, מהר. לאט, לאט. הכל כפי מנהג המקום. המנהג יש לו כוח של הכרעה. לא נגד הלכה, אבל בתוך גוונים שונים בהלכה. אנשים שואלים איפה כתוב בשולחן ערוך שצריך לעמוד בתפילה לשלום המדינה. הכל כמנהג המקום. כולם יושבים, תשב, כולם עומדים. למה לא ללכת על פי רוב האנשים? על פי רוב, המנהג והרוב זה הולך יחד. דבר שלישי. זמירות זה עבודת השם. יש כל מיני אופנים של יראת השם. יש יראת השם בשכל, לימוד תורה. יש יראת השם ברגש. תפילה, זמירות, דוד המלך, ספר תהילים, מלא זמירות לשם. עם כל חוכמתו, והיה ראש הסנהדרין, והיה מלך, והיה רמטכ"ל, וזמירות. כתוב, שלמה המלך הוא בנה את השכל של עם ישראל, דוד המלך הוא בנה את הרגש של עם ישראל. אז יש ערך. לעבודת השם. פעם שמעתי שיר באנגלית, יא ריבון. פליז אמרו לך, I sing for you. פליז אמרו לך, שירים ורחשים. פליז אמרו לך, I sing for you. שרים, לריבונו של עולם. יא ריבון אפילו אומרים בגוף שני. אנט מלכה. זה עבודת השם. אמר הרב שח, הבן הזה שלי, שהוא לא תלמיד חכם וכולו, זה בגלל שלא שרנו מספיק זמירות בבית. לכן, זמירות זה עבודת השם. אומנם זה לא מובא בשולחן ערוך, אף על פי שבהלכות שבת בשולחן ערוך, ברמה כתוב נהגו בזמירות, זה משהו אחר. עכשיו מדובר על זמירות בתפילה, שבת, שרים בתפילה.
ולא ברוחם. אבל לא משנה. זה עבודת השם. בגדולי העולם כתבו זמירות. רבי אברהם בן עזרא, מי שמעון יגירות, וזה. מה גדולי העולם כתבו? אז מה, אז אנחנו יותר חכמים מהם לומר שאנחנו חייבים לדבר דברי תורה, או בכלל חייבים לדבר. כיצד אפשרי שתלמידי הרב סיודה חלוקים וחולקים על לא מעט נושאים? הרי כולם למדו באותו בית מדרש. וכן, כיצד היינו לדעת מי באמת הולך בעקבותיו של רבין הרב סיודה? מי ששואל את זה הוא קצת מאחר. למה הוא לא שאל איך יכול להיות שתלמידי משה רבינו חלוקים ביניהם בסנהדרין ותלמידי יהושע בן נון, וחמישה תלמידים היו לרבן גמליאל? כל הדורות היו תלמידים של רב אחד ואין דעות שונה. רבי יהודה אליבדה, רבי שמעון אליבדה. יכול להיות שדברי הרב אפשר להבין אותם ככה או ככה. הרי הרב הוא לא אומר דברים פשוטים, שיהיו דברים פשוטים אני לא צריך את הרב. הרב אמרו יעלה ויעבור ראש חודש, כן, תודה הרב. אלא הוא מדבר על דברים מורכבים. דברים מורכבים אפשר להבין ככה, ואלו ואלו דברי אלוקים חיים. שבעים פנים לתורה אלו ואלו. ותזנה עליו פילגשו. יש אומרים זבוב בגמרא, גיטין, דבר, חוזיים. זבוב מצק. יש אומרים נימה מצק. שערה לא יפה בגמרא. פגש אחד מהחכמים את אליהו הנביא, אמר מה עושה הקדוש ברוך הוא עכשיו? לומד פילגש בגבעה. ומה הוא אומר? נימה או או זבוב? הוא אומר בני יונתן אומר ככה, בני אביתר אומר ככה, לא יעזור לך. זה מריבונו שלה, וזה מריבונו שלה. ירושלמי מובא במסכת הוריות בהתחלה אצל רבי שמשון משנץ. משה רבינו עלה מרום, כל הלכה והלכה ריבונו שלם אמר לו 49 פנים טהור, תמה, מותר, 49 אסור. הקדוש ברוך הוא בעצמו אמר לו הרבה סברות. אמר משה רבינו, איך נעמוד? הוא אומר, משה, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אחר רבים לעטות. אז משה רבינו עצמו, הוא ירד ממרומים, עם שיטות שונות. כי אלה דברים מורכבים, עם פנים לכאן ולכאן. איך אומר המהר"ל? מצד מה? מצד מה? כיצד עלינו לדעת מי באמת הולך בעקבותיו של רבין הרב סיודה? כולם הולכים בעקבותיו של הרב סיודה. אם כן, הם אומרים, אני כבר לא תלמיד של הרב סיודה, הייתי עכשיו, כבר לא מעניין אותי, אני עוזב את הישיבה ולא מכריחים אף אחד. כולם הולכים בעקבותיו של הרב סיודה. השאלה היא לא זאת. השאלה היא הלכה כמי. גם רבי שמעון וגם רבי יהודה הם הולכים על פי משה רבינו, אבל מה הלכה? זאת השאלה. כשיש מחלוקת, רמב״ם ורשי, מחלוקת,
הלכה כנית. אמרנו, הולכים אחרי הרוב. רוב החכמים אומרים ככה, ככה. רוב הלכה, אמנם הרוב מדורייתא, זה אם ישבו כולם יחד. רובו מתוך כולו. שמעו כולם את הסברות של כולם, התווכחו כולם עם כולם, מיצו את הנושא כולם עם כולם. אבל אם אתה הולך, הרב ואתה אומר, הרב, וזה, 8-5. זה לא הרוב מדורייתא. בכל זאת, זה רוב מדרבנן. יש יותר סבירות שהרוב צודק מאשר המיעוט. אבל זה לא בטוח. כל בנים הולכים אחרי הרוב. אבל מה זה הולכים אחרי הרוב? רבי יהודה ורבי שמעון, כל אחד הוא אחד. מה זה רוב? לא. מי שיש לו רוב תלמידים. אז יש מחלוקת בשני חכמים, ונראה מי יש לו יותר תלמידים. לא התלמידים בכיתה ב', תלמידי חכמים גדולים, שאי אפשר לספר להם סיפורים, והם תלמידים שלו. מי יש לו רוב? אז יודעים. זה רוב מניין. ויש גם רוב חוכמה. נראה מי יותר חכם. מי יותר חכם? רב או שמואל? שמואל ודידי, רב ואיסור. ואיסור ויתר, רב. וממונות שמואל. יותר חכם בזה, יותר חכם בזה. לכן, שאלה באיזה נושא, הלכות שמיטה. נראה מי יותר חכם בהלכות שמיטה. לא כל אחד למד הלכות שמיטה. כשהייתי בקיבוץ, ביקר תלמיד חכם גדול מאנגליה, ואמר לי, אני כזה גאון בהלכות שמיטה. אמרתי לו, שום גאון. זה חוברת שקניתי ב-20 שקלים, אבל באנגליה אין שמיטה. אז לעומתו, אני גאון. אני לא גאון. אז אני רוב חוכמה בהלכות שמיטה לעומתו. טוב. לכן צריך לראות מי אומר את הדברים הכי עמוקים. איך אפשר לדעת? מי שלומד נושא, רואה מי עמוק ולא עמוק. מי שלומד מתמטיקה, רואה שהמתמטיקה הזה עמוק. זה לא. בכל התחומים, מי שהרופא הזה רופא. רופא מומחה, הרופא הזה לא רופא מומחה. הוא רופא צדיק, אבל הוא מומחה כמו הראשון. לכן, רואים מי שלמד את הנושאים. הוא רואה. יש לי שאלות הלכתיות. אני שואל את הרב הזה. הוא אומר לי זה ככה. אבל אדם סופר אומר סברה, תראה לי. נכון. אז זה ככה. רבי עקיבא הגיע, דבר אז ככה. עוד יפה לרב אחר, עונה לי. אדם סופר. ואין, יש פה 4 שיטות, תרצו את אדם סופר. רבי עקיבא, כן, ידוע, ידוע. אז אני רואה שהוא יותר חכם, תמיד חכם, זה מזה. ההקבלה שהרב עשה על הרב יהודה ומשה רבנו זה לא אותו דבר, כי משה רבנו קיבל תורה מסיני לכל עם ישראל ונקרא לזה כבר הרב צבי יהודה, זה הרב צבי יהודה בעצמו וזה שהוא המציא את שלום, אבל כאילו הוא יכול להגיד מי התלמיד שלו. זה לא שיש אנשים שיכולים להגיד אני חושב ככה ואז יהיה להם הרבה תלמידים ואז נגיד זה התלמיד של הרב צבי יהודה, והוא ככה זיח גדול. מי אמר? אולי יש מישהו חצון עוד קצת בסיסת המדין, והרב צבי יהודה יכול להגיד עליו שהוא התלמיד שלו, והוא... משה רבן יכול לשאול את ריבונו של עולם, ריבונו של עולם, מכל 49, מה הריבונו של עולם חושב? הוא שאל את ריבונו של עולם, הוא רוצה לומר, תשברו אתם את הראש. עכשיו, אולי אפשר לשאול את הרב צבי יהודה מי התלמיד שלו? הוא מת, אין מי לשאול. אבל כשהוא היה חי, מי שהיו לו עיניים ואוזניים, הוא ראה מי התלמיד שלו. הוא לא אמר, הצהרה פומבית, מהיום והלאה, הוא תלמיד שלי וכו' וכו'. אבל רואים, אל מי הוא שלח, להתייעץ ולשאול וכו'. אפשר לראות. אבל יכול להיות
שהוא לא רצה לומר כי אי אפשר בכוח, אלא צריך שיחליטו. גם אם התלמיד הזה הוא התלמיד הכי גדול, אבל לא מקבלים אותו. למה? לא יודע למה. טיפשים, לא מקבלים אותו. אז זה לא מועיל. לכן, כמו שאמר ריבונו של עולם, משה רבינו, תשברו את הראש. אמרו לו, תשברו את הראש. פעם באו מנהיגי גוש אמונים לשאול אותו שאלה. הוא אמר, אז הוא ניתח לאחד ולאחד. ומה הרב אומר? הוא אמר, יש צד כזה, יש צד כזה. ומה הרב אומר? צריך לבדוק את זה. מה הרב אומר? אז הוא קם ואמר, אתם לא תכריחו אותי להחליט במקומכם. זאת אומרת, הוא מוכן לנתח, לברר, צדדים. אני לא אחליט בשבילכם. אז רב ציודה לא רצה להחליט. בשבילנו. הרב, למה הרב קוק כן החליט על הרב ציודה ולא על הרב חלק? למה הרב ציודה, הרב קוק על הרב ציודה? כי הרב ציודה, הוא כותב ביגר, הוא כמעט היחיד שמבין מה שאני אומר. והוא אומר ביגרת, במקום לשאול אותי, תשאל את הבן שלי. אז יכול להיות דבר כזה לפעמים, שיש לו רק תלמיד אחד. הרב קוק היה כל כך עליון, אף אחד לא הבין משהו. או הבינו קצת. אבל שני תלמידים גדולים, הנזיר והרב חרל"פ, שניהם גאוני עולם, אבל אי אפשר לדמות. נתתי שיעור פה על הנזיר עם כל גדלותו הנקית. הסברנו. הרב? כן. אם ככה זה לפי, אם ההלכה לפי מישהו מסוים, מי שההלכה לא לפי, הדברים שלו הם פחות נכונים כאילו, מה ההגדרה של הדברים שלו? אלו ואלו דברי אלוקים חיים. כשאתה פוסק הלכה, אתה לא אומר זה 100%, זה 0%. זה 70%, זה 30%. זה יותר שיקולים, יותר נימוקים מאשר זה. כי אם זה 0, מחוק. לא, זה לא 0. לכן, למה במשנה כתוב? חכמים אומרים ורבי מאיר אומר. אבל אם חכמים אומרים ורבי מאיר אומר, הלכה כחכמים. אבל יכול להיות שבדור הבא הרוב יתהפך, הרוב יהיה עד רבי מאיר, יכול להיות. וגם יכול להיות שבשעת הדחק סומכים על דעת יחיד. אם זה אפס, אין מה לסמוך. לא, לא. אומנם זו דעת יחיד, אבל יש לה משקל. או אפשר לצרף דעת יחיד, עוד דעת יחיד, עוד דעת יחיד, שלוש דעת יחיד יחד, אפשר להקל. כלומר, זה לא שהדברים של השני הם בטלים ומבוטלים כאף אחד לאחר. יש שם סוגיות שהרב לא אומר בהן אלו ואלו ואלוים חיים, אלא טעות. זה יכול להיות טעות. כמו עלייה להר הבית. כן, אבל תלמידי משה רבינו הם לא טעות. ותלמידי רבן גמליאל לא טעות. חוץ מיוצא דופן, נו, זה אלישע בן אבויה, זה אותה, נו. יכול להיות, אבל זה כולם ראו שהוא טעה. פה השאלה זה על תלמידי הרב צבי יהודה. אותו דבר. זה לא... מה זה טעה? יש אנשים, לא אומרים לך כזה רב, אמרו אותו דבר, למדתי, אני לא מסכים עם כלום, אני עוזב. אני נעשה חרדי, אני אעשה מודרני, ליברלי. בסדר, הכל ברור, הם לא הסתירו, הם לא... אנשים ישרים וטובים, לא זה. אבל אם לא, זה לא... שיש תלמידי הרב צבי יהודה שטעו, לא טעו, אלא יש שיקול. זה סברה יותר חזקה מזה, זה פחות חזק, אם יש התלבטות, התלבטות צריך זה, צריך זה, אבל זה לא טעו. למה לא? למה לא? כי אנשים טובים ונאמנים. למה לא? כל אחד יכול לטעות, אני לא מכיר את התלמידים. אני לא מכיר תלמידים שטעו. ואלה שטעו, הם יצאו. אני כבר לא תלמיד. מכבד, אוהב, אני כבר לא תלמיד. שלום, הלכתי. בסדר, שיהיה בריא. כן. החוק של אחרי רבים להטות.
זה מצד, נגיד, דור הבא, אז רוב העם יחליט שהוא הולך לרב הזה והזה, וזה יהיה הלכה כרבי. כלומר, זה יפי טבעיות העם בדור המסוים הזה, וזה לעשות לפי זה, כי מה שהעם... חייבים לעשות, זה לא העם. רבים זה תלמידי חכמים גדולים. זה הכוונה רבים. עכשיו, מה שהעם עושה, פוק חזה מה עם הדבר. לך, צא, ראה מה העם עושה. כלומר, יש מחלוקת שלא הוכרעה. הולכים על גבי דק. היא לא הוכרעה, צריך להכריע. ימינה, אמנה ככה. יש לזה כוח. אפילו כתוב ירושלמי, מנהג עוקר הלכה. אבל זה יכול להיות. לא, אומרים המפרשים. מבחינה הלכתית, יש פנים לכאן ולכאן. מבחינה הלכתית, היינו מכריעים א', אבל נהגו ב', בסדר, שיהיה ב'. אבל זה לא נגד הלכה. אז המנהג הוא גם סוג של הכרעה. ופוק חזה מה הדבר, זה ערב פסח, זה ערב שבת, שם את הסכין וצמר, ראה מעשה, נזכר הלכה. כלומר, יכול להיות שמנהג זה הכרעה קדומה, שנשכחה מאיתנו. אבל אנחנו מגיעים, אין גוזרים על הציבור, גזירה שאין דור בציבור יכול לעמוד בה, וכו' וכו'. האם יש ערך לניגונים בלי מילים? אוקיי? הלווים זה ניגונים בלי מילים. אבל זה לווים. וזה ניגונים. עכשיו אין לנו לווים ואין לנו ניגונים. ניגונים. נלקחים מנגונים. הניגונים החסידיים זה מקוזקים. כמובן שתלמיד החמים נשרו לפעמים תקנו. נהיה פרוסטש לא נהיה בלוט, נהיה תלכים לא נהיה אגה. זה שיר של חב"ד, ברוסית, שאינו מבין אף מילה, רק המצאתי. אני סומך על חב"ד שאם ימצאו את המנגינה הזאת, אז היא בסדר. והמנגינות של יהודי מרכז אירופה זה שטראוס. והיהודים בצפון אמריקה, בצפון אפריקה, זה מקבים של ברברים. זה לא קשה לראות. ומוזיקה מודרנית, זה ג'אז, בלוז, ניו אורלינס, אסיד, וכל הסגנונות האלה ש... הבנתם? כל הסגנון הזה. זה לקוח מן הגויים. אז מה אתה רוצה? יכול להיות. ויכול לנגן המנגן. והייתה אלישה, אלישה, רוח השם. כן, אבל אתה עוד לא אלישה. עוד לא. לכן זה קשה לומר שאם אומרים לה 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 יכול להיות שעקב שאדם שומע ללה-לה, הוא מחליט, אני אוהב את השם, אני אוהב את התורה, אני מתבלע עד שמיים. יכול להיות. הראשונים אמרו, זה מובן משנה ברורה, לא לשנות מנגינות. אבל היום משנים מנגינות. תרצו. כולם עושים. כן. האלים לא שרו מזמורים? מזמורי תהילים? גם, אבל לא תמיד שרו, לפעמים נגנו. עיקר שירה בפה, עיקר שירה בכלי. עכשיו בפה שרו, אבל... חב"ד טוענים שארבע בבות, יודעים מה זה ארבע בבות? זה מנגינות של לוויים,
שיתגלו לאדמו"ר הזקן בחלום. אולי. המהר"ל מאוד כאב על המנגינות. התגלו לו בחלום מנגינות הלוויים. סיפרתי פעם, בא אליי אדם, אומר לי, לא יודע, כך וכך שנים למהר"ל, אז ב... מאיפה היה? פראג, פראג, עושים טקס הגויים לזכרו, וביקשו ממני, כי אני מנהל המקהלה של היכל שלמה, לחבר מנגינה. שיר. הוא אומר, יש, אתה מכיר מנגינות של המהר"ל? לא. אתה מכיר שירים של המהר"ל? לא. אבל בספר הניגונים של חב"ד יש מנגינה, כתוב, זאת המנגינה המהר"ל קיבל בחלום מהלוויים. כמעט התעלף. אמר, תביא לי. שאלתי חזן איפה שאתה גר, איפה שאני גר. מכיר? לא. אשאל את ראש החזנים של ארץ ישראל. אחרי כמה ימים, הוא לא מכיר. שאלתי חבר חבדניק. למחרת אומר לי, ספר הניגונים של חב"ד, מספר 462. הבאתי. לא יודע מה זה המנגינה הזאת, ולא שמעתי, ולא יודע. הקיצור, לא לעשות יותר מדי עניין מניגונים למינים. סיפרתי. אחד אמר, מוזיקת נשמה. השמעתי לו קלטת, מוזיקת נשמה. אמר, זה מוזיקת נשמה. קראתי לו, תסתכל בקלטת. מקהלת הקוזקים. זה נשמה. הקוזקים. רוצחים. טוב, כי זה בלי מילים, אין מילים. השמעתי לו, אדון עולם. או, זה מוזיקת נשמה. תסתכל ביוטיוב. מקהלת הצבא האדום כשהיא ביקרה בארץ. אדון עולם אשר מלאם, ערם כל יצירי דבר, אין עשה ברחם, די מלך. אדון עולם אשר מלאם, קירים את המנגן הזה. זה של קוזק. מה זה, מה, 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 זה, זה מוזיקת נשמה. צריך מאוד להיזהר מזה. אבל, מנגינה, פלוס המילים, בסדר, אין בעיה. כמו הזמירות, שאמרנו קודם, שרים עם זמירות. צריך מנגינות כשרות. מנגינה זה לעורר רגשות. איזה רגשות זה מעורר? רגשות ענידים? רגשות גסים? רגשות מלחמה? תמיד בצבאות. היו כאלה עם טופים ניגנו ושארו פאפאם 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 פאפאם. זה שירי מלחמה. ויש שירי אהבה. הוא תלמיד ישיבה. יוצא עם בחורה כבר שנתיים. היא לא מצליחה להחליט. אז הוא הולך. מנגל לה תחת הוורנדה. ליבה נפתח, זורקת לו פרח, ולמחרת הם מתחתנים. בסדר שיהיה ככה. אבל יש מנגנות, מנגינות שמעוררות יצרים שפלים, יצרים אלימים, ויצרים יצרי עריות וכו'. ולא, זה לא ככה פשוט. בקיצור, עיין בספר שלי טל אורות, פרשת האזינו, שיעור מוזיקה ביהדות. עיין שם, מקור. עד כאן היום, בעזרת השם.